כשאנחנו עושים לנג' לטרלי או לנג' הצידה, אנחנו תמיד מנסים להגיע הכי נמוך שאנחנו יכולים. כמובן לשמור על הגוף ולעבוד בצורה הכי נמוכה שאנחנו יכולים. אנחנו נעשה צעד ארוך ונעשה ירידה כמה שאפשר למטה. אותו דבר גם לצד השני, הרגל נשארת ישרה, לא לכפוף אותה, ועולים, יורדים מצד אל צד. מצד אחד, מצד שני. בהצלחה.